הקרב הראשון הערב, קרב קראטה במגע מלא לנשים. לפינה האדומה עושה את דרכה כעת בחליפה לבנה, והחגורה החומה מיקה מרפיש, חניכתו של גיא סקורניק. פנים חדשות בזירה, כאן אצלנו, אבל עם חגורה חומה, ללא ספק ערכה קרבות רבים במסגרת השיטה שלה. במשקל 60 קילוגרם הקרב הזה. והוא מולה, עולה כעת לפינה הכחולה, כרמית זילברשטיין. בחורה בחגורה כתומה. קצת לגבי החגורות, ברמת העיקרון בקראטה. החגורות הולכות מהצבע הבהיר ביותר, צבע לבן, דרך הצבעים הצבעוניים, צהוב, כתום, ירוק וכחול, לכיוון הצבעים היותר כהים, חום ושחור. זה בעצם הסדר, משקל זהה. בסך הכל השתיים האלה במידות שלהן זהות, אבל אם רואים חגורה חומה עולה מול חגורה כתומה, יש כאן הבדלי ניסיון ורמה. השאלה הגדולה שוב אם בזירה עצמה מבחינה טכנית ומבחינת הקרב עצמו, אם הדבר הזה יבוא לידי ביטוי. הקרב הזה בין 3 סיומים של 2 דקות, ובקרב הקראטה אין למעשה שום הפסקה. הקרב הזה מתחיל כעת כבר בביתה חזקה של מיקה, וכרמית מצידה מיד מחזירה התקפה. קרבות הקראטה מכות לגוף בעוצמה מלאה, ואין כאן באמת שום עצירה. כן, מעט לזכות בחגורה החומה הזו מתאמנת מיקה 13 שנים. שוב יתרון גובה קל כאן לקרמית. מכות חזקות מאוד של השתיים, לואו קיק חד מאוד של מיקה. כאמור מיקה בחגורה החומה וקרמית בחגורה הכתומה. סך הכל עוצמה חזקה מאוד במכות. יש כאן תפיסה של הרגל, תפיסה של הלואו קיק, הדבר הזה צריך להיזהר ממנו, הורדת היד לכיוון הרגל, הנה דבר מסוכן. ושוב הקרב הראשון, בעיטה טובה מאוד לפנים מצדה של מיקה. קרמית חייבת להיזהר ולשמור טוב על הפנים. ראינו אותה מורידה ידיים לכיוון לואו קיק. ניסיון לבעיטה לפנים שלא מצליח. סך הכל עבודה נכונה מאוד של שילובים מצדה של מיקה. הדבר המכריע יותר מכל בקרבות הקראטה, הנזק המצטבר. הגוף יכול לספוג מכות רבות, אבל בשלב המאוחר יותר של הקרב, אם כרמית לא תחסום את הבעיטות הללו לרגל ימין שלה, הרגל האחורית, שבין כה היא פגיעה מאוד, הדבר הזה ייצור בעיה. שניות האחרונות של הסיבוב הזה, ושוב השופטים נוטים להכריע את הקרב הזה באמצע הקרב, רק במידה והיה כאן יתרון גדול מאוד. בסך הכל השתיים ערכו כאן קרב יחסית טוב, לא ספק, אבל יתרון קטן מצידה של מיקה מרפיש בחגורה החומה. כן, שניות האחרונות, השופטים מצביעים על הצלבת דגלים, ולכן הקרב הזה מתחדש לסיבוב השני. כאמור, מיקה מרפיש בחגורה החומה, ומולה כרמית זילברשטיין בחגורה הכתומה. עוצמה חזקה מאוד במכות כאן של מיקה. כרמית מחזירה בביתה לכיוון הפנים. כאן מעידה כתוצאה מלואו קיק פנימי בתזמון. כפות רגליים טובות מאוד. ועכשיו כרמית מנצלת את מוטת רגליים הארוכה שלה. שוב בעיטות חזקות ברגל שמאל של מיקה מרפיש. ראינו זה גם בלואו קיקים וגם בבעיטות למרכז הגוף. רגל שמאל חזקה מאוד. כרמית, לא לפזר מכות. כרמית חזק. טוב. השאלה הגדולה אם באמת כרמית זילברשטיין תצליח כאן לחזור לקרב הזה. יש לה מכות חזקות מאוד. בעיטה חזקה שמפספסת במעט את הפנים של מיקה. ואושירוגר בעיטה בסיבוב. לא ספק רמה יפה מאוד כאן של מיקה. בסך הכל אורי,
כרמית מצליחה כאן לעמוד במכות של מיקה מרפיש למרות היכולת שלה והכל, אבל איך היא תוכל לפתור את הבעיה הזאת שמתקדמת אליה כל הזמן בשילובים? תראה, מיקה עושה נכון. מכיוון שלכרמית יש יתרון גובה מעל מיקה, מיקה חייבת לסגור קדימה. עכשיו, מיקה גם יותר טכנית, יותר מדויקת, הניסיון עושה את שלו, אין מה לדבר. אבל כרמית צריכה לעבוד יותר עם הרגליים הארוכות שלה, על מכות לואו קיק עם מיקה, ולהכות עם מכות ידיים הרבה יותר חזקות לגוף ולא לשמור טווח כל כך רחוק. מיקה מצידה עושה את הצעד הנכון כל הזמן. הולכת ומפתיעה גם כמו עם האושירוגורי, הספינינג בק קיק, בעיטה מדויקת ישר לאזור הבטן. אם הייתה תופסת את הבטן, האווירה יוצא החוצה. סיבוב שני מסתיים. שוב, לא ראינו כאן מכה שמכניעה את כרמית, אבל יש כאן יתרון קטן ונצבר של מיקה מרפיש. צריך לזכור, כל סיבוב כאן נשפט לגופו של עניין, ובמידה וכעת כרמית תהיה טובה יותר, הניצחון יהיה שלה, לא מתחשבים בסיבובים הקודמים. יש כאן פתיחה של כרמית, מיקה מיד מחזיקה במספר מכות ידיים, ניסיון לביתה לכיוון הפנים. מיקה לא תוותר כרגע על הניצחון. שוב, רגל שמאל של מיקה חזקה מאוד, משתמשת בה פעמים רבות. כרמית תוציא על הפנים, היא לא שומרת פנים. תרימי ידיים, כן. יפה, טוב מאוד כרמית. בעיטות רבות בשמאל, הייתי מציע למיקה מרפיש להפוך את העמידה ולעמוד עם ימין קדימה. לא ספק, אבל השתיים האלה מוצאות מכות חזקות מאוד. הנה מכות ידיים טובות של כרמית. רגוע, קחי אוויר, רגוע. תתחילי לרקוד. אין לה כושר, קדימה, אין לה כושר. מיקה סופגת את המכות של כרמית ויוצאת למכות משלה, ועל ידי זה היא בסך הכל מעלה את איך אומרים? מעלה את רמת הקרב שלה בעיני השופטים. אנחנו רואים כאן סגנונות שונים של קרבות בזירת אגו. אנחנו בקרב הראשון בעצם בתוכנית השלישית. בעצם לכל סגנון יש את הדרך המסוימת שלו ואת דרך ההכנה במסגרת האימונים על מנת שקרב הזירה יהיה נכון בדיוק לאותו סגנון. בהחלט, כל קרב זה והייחודיות שלו. ההכנה היא די דומה מצד אחד, אבל די שונה מצד שני. כלומר, ההכנה היא הכנה מנטלית, הכנה פיזית והכל. פספוס כאן של ביתה לפנים תוך כדי. אבל העבודה שונה לחלוטין, בין אם זה פרי פייט, בין אם זה אגרוף תאילנדי, בין אם זה קיקבוקס, בין אם זה אגרוף. הטכניקות שונות, אבל המהות של העבודה דומה לחלוטין. כן, ואחרי הקרב הזה בקראטה, נראה שני קרבות אגרוף מאוד מעניינים. שניות האחרונות של הסיבוב הזה. אני חושב שבסך הכל כרמית חזרה לקרב, לא רואים שהיא באמת הולכת אולי להפסיק את הקרב, אבל לא ספק העבודה כאן היותר שיטתית היא של מיקה בחגורה החומה. ושני הדגלים עולים ביחד עם השופט המרכזי לכיוונה של מיקה מרפיש. יש כאן גם הנפת יד רשמית, לא ספק מנצחת כאן ניצחון יפה מאוד. בכלל קרב טכני ויפה של שתי הבנות. אני מאוד מקווה שנראה אותם בזירת הקרבות גם באירועים הבאים. ואני חושב שאין סיבה שלא.